שלום, אני שמחה לראות אתכם. בואו נתחיל בתרגיל קטן. אני אשאל אתכם שלוש שאלות, לא נורא נורא קשות, ואני רוצה שתכתבו את התשובות לשאלות האלה אצלכם במחברת. מוכנים? אז השאלה הראשונה היא, איך קוראים לחבר או החברה הכי טובים שלכם? תרשמו את זה. השאלה השנייה היא, כמה זה 4 כפול 4? והשאלה השלישית היא, באיזה חלק של הארץ נמצאת העיר באר שבע? התרגיל הקטן הזה שעשינו עכשיו הפעיל אצלכם במוח המון המון תאים, שכל התפקיד שלהם זה לעבוד ביחד ולעזור לכם לחשוב על התשובות לשאלות האלה. או במילים אחרות, מה שהמוח שלכם עשה עכשיו זה בעצם להעלות זיכרונות. וזה בדיוק הנושא שלנו היום. אנחנו נדבר על מה זה זיכרון ואיך הוא נוצר בתוך המוח. אז בואו נגדיר קודם מה זה בכלל זיכרון. זיכרון זאת בעצם היכולת שלנו לשלוף ידע שאנחנו צריכים, ששמור אצלנו במוח לאורך זמן, ברגע שבו אנחנו צריכים להשתמש בידע הזה. ואנחנו נבין עכשיו איך הידע הזה לאט לאט הופך להיות זיכרונות. אז בואו נחשוב על מצב שיכול לקרות בכיתה. אתם יושבים בכיתה והמורה או המורה מלמדים אתכם איזשהו סיפור. מה בעצם קורה ברגע הזה? מה אתם עושים? אתם צריכים להתרכז ולהקשיב למורה או למורה בשביל להבין מה הם אומרים. אתם צריכים להפעיל את חוש השמיעה בשביל לשמוע את הסיפור עצמו. אתם כנראה גם מפעילים את חוש הראייה, כי או שאתם מסתכלים על המורה או שאתם קוראים יחד איתו בתוך הספר. יכול להיות שאתם גם מדפדפים בספר ואז אתם מפעילים את כפות הידיים ואתם מרגישים ככה את התחושה של הדפים. אז אתם עושים המון המון דברים בתוך הפעולה הזאת, ובמקביל, במוח שלכם, שנראה פחות או יותר ככה, מופעלים המון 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 אזורים. איזה אזורים אלה? אותם אזורים שאחראים על כל הדברים שהזכרנו. אזורים של קשב וריכוז, אזורים של שמיעה וראייה, אזורים של תנועה, זוכרים? אמרנו שמזיזים את כפות הידיים, אזורים של תחושה ומגע, ו... יכול להיות שגם אזורי רגשות, כי אולי הסיפור שאתם שומעים נורא נורא מצחיק אתכם, או אולי הוא מפחיד אתכם, או מרגיז אתכם, או אפילו משעמם. ועוד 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 המון אזורים שמופעלים ביחד, רק בשביל שאתם תוכלו להבין את הסיפור. אם נצלול לעומק של המוח ונראה בדיוק מה קורה שם בפנים, אז נגלה שהמוח מורכב מהמון המון המון תאים שנקראים נוירונים, או בעברית תאי עצב. הנוירונים האלה מחוברים ביניהם במקומות שנקראים סינפסות, וכשהם קולטים מידע חדש, למשל כשאתם מקשיבים למורה או למורה מקריאים את הסיפור, הנוירונים האלה מעבירים ביניהם מידע. מה שהם בעצם יודעים לעשות זה להכניס אחד את השני למצב של התרגשות. המידע הזה שעובר בין הנוירונים בעצם עוזר להם לייצר זיכרונות. אנחנו הסתכלנו פה על תמונה של שני נוירונים, אבל בעצם כשאנחנו מייצרים זיכרונות, אנחנו מפעילים כמויות אדירות של נוירונים. ממש רשתות אדירות של המון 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 תאים. וכמו שאמרתי, התאים האלה בעצם מכניסים את עצמם לאיזשהו מצב של התרגשות בשביל לצבור ידע. למה אני קוראת לזה התרגשות? כי הנוירונים, כשאנחנו קולטים ידע חדש, מתחילים לפעול בצורה מאוד מאוד חזקה. תדמיינו שהמורה עכשיו הייתה נכנסת לכיתה ואומרת לכם שהיום... בית ספר מבוטל וכולם נוסעים ביחד ללונה פארק. גם אתם הייתם נכנסים למצב של התרגשות עצומה. ומה היה קורה באותו רגע בכיתה? הייתם מתחילים לדבר אחד עם השני והיה נוצר קצת בלגן. זה קצת דומה בתוך המוח שלנו, כשנוירונים סופגים ידע חדש, גם הם עושים קצת בלגן ומתחילים להתרגש, וככה מעבירים ידע. אז אנחנו רואים פה שני נוירונים, ועכשיו תדמיינו שהנוירונים האלה מתחילים לעבוד ביחד, כי הם צוברים איזשהו ידע חדש על העולם. אם הם ימשיכו לעבוד ביחד שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, מה שיקרה זה שהקשרים ביניהם ילכו ויתחזקו. וזה אומר שהם יהפכו להיות קצת יותר טובים בלהפעיל אחד את השני, או בלהכניס אחד את השני למצב הזה של ההתרגשות. זה קורה בדיוק אותו דבר גם אצלנו, בני האדם, כשאנחנו יוצרים חברויות. למשל, אם פגשתם מישהו, איזשהו ילד חדש שהגיע לכיתה, בהתחלה אתם לא מכירים אותו, אז יכול להיות שלא תדברו איתו בכלל, או אם תדברו איתו אולי תחליפו איתו איזה מילה או שתיים, אבל לא יותר מזה.
ועכשיו נניח שהמורה הושיבה את הילד הזה לידכם, ואתם מתחילים לדבר. ואתם מגלים שאתם ככה מסתדרים אחד עם השני. אז קשרי החברות ביניכם ילכו ויתחזקו. ועכשיו אתם גם יוצאים בהפסקות ומשחקים ביחד בחצר, ואתם נהיים חברים עוד יותר טובים. ויכול להיות שבשלב הבא גם תיפגשו מחוץ לבית הספר. תלכו אחד לשני הבית אחרי צהריים בשביל לשחק, ותתחילו לשלוח הודעות בטלפון ולהתכתב. אותו דבר קורה אצל הנוירונים. ככל שהם נמצאים יותר במגע אחד עם השני, ככה הקשרים ביניהם נהיים חזקים. עכשיו, אם יש לכם חבר טוב או חברה טובה, אז ברור שאם קורה לכם משהו מעניין, אתם ישר תרוצו לספר להם. אותו דבר אצל הנוירונים. אם לנוירונים יש קשרים חזקים, אז ברגע שנוירון אחד קולט איזשהו מידע, הוא רץ לספר על זה לכל הנוירונים האחרים שאיתו יש לו קשרים. אז בואו נעשה עכשיו ביחד איזשהו תרגיל שיעזור לנו להמחיש את זה. המורה או המורה בכיתה יחלקו לכם סרטים צבעוניים, ואני רוצה שתתחלקו לזוגות, הכי טוב עם הילד או עם הילדה שיושבים לידכם. ילד אחד יספר איזשהו סיפור קצר, ומעניין לילד או לילדה השניים שבצמד. ואחרי שהוא גומר לספר את הסיפור, אני רוצה שתיקחו את אחד מהסרטים ותמתחו אותו ביניכם. כל ילד מחזיק את הסרט ומחזיקים את הסרט יפה ומתוח. עכשיו אני רוצה שתחזרו על הדבר הזה שוב פעם ושוב פעם, 4 פעמים. כל פעם לספר את הסיפור, וכל פעם אחרי שאתם גומרים לספר את הסיפור, אתם מותחים איזשהו סרט, ונראה איך הקשרים ביניכם הולכים ומתחזקים. מוכנים? צאו לדרך. עכשיו, כשסיימתם את התרגיל, אז אני בטוחה שאם הייתי מבקשת מהילד או הילדה שהקשיבו לסיפור לחזור עליו, הם היו עושים את זה ממש ממש בקלות. בגלל שהתאמנתם בלהעביר מידע אחד לשני.
ממש כמו הנוירונים בתוך המוח שלכם. חשוב לזכור שכמו שקשרים בין נוירונים יכולים להתחזק וככה לעזור לנו בעצם לייצר זיכרונות, אותם הקשרים בדיוק יכולים גם להיחלש ואפילו להיעלם. ומתי זה קורה? נגיד שרכשנו ידע חדש ונוצרו קשרים בין הנוירונים. ועכשיו הנוירונים האלה לא משתמשים בידע הזה. זאת אומרת, הם לא מתאמנים בלעבוד ביחד, אז לאט לאט הקשרים החזקים שנוצרו ביניהם ילכו וייעלמו. שוב פעם, כמו שקורה אצלנו בני אדם, אם יש לנו חברים טובים, אבל נגיד שהחבר הטוב שלי עבר לגור נורא נורא רחוק, או שמאיזושהי סיבה כבר אני מפסיקה לדבר איתו, אז לאט לאט קשרי החברות בינינו ילכו וייעלמו. מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שאם אנחנו רוצים לשמור לאורך זמן כל מיני דברים שלמדנו, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לייצר זיכרונות חזקים, אנחנו צריכים כל הזמן להתאמן ולתרגל, בשביל לשמור על הקשרים החזקים במוח שלנו בין הנוירונים. יש עוד משהו שיכול לעזור לנו לייצר זיכרונות חזקים, וזה אולי קצת יפתיע אתכם, אבל זה פשוט לישון טוב בלילה. אנחנו יודעים שכשאנחנו ישנים, הנוירונים במוח שלנו שצברו המון המון ידע במהלך היום כשהיינו ערים, ממשיכים להתאמן, ממשיכים לרגש אחד את השני, לעורר אחד את השני, וככה הם בעצם מחזקים את הידע שצברנו במשך היום. אז שנת לילה טובה היא חשובה לא רק בשביל שנהיה רעננים במהלך היום, היא גם ממש ממש עוזרת לנו לייצר זיכרונות. בגיל שלכם, כמה בעצם ילדים צריכים לישון? משהו כמו 10 או 11 שעות. עכשיו, יכול להיות שחלקכם ישנים קצת יותר וחלקכם ישנים קצת פחות, וזה בסדר, אבל אתם צריכים לשאול את עצמכם האם כשאתם קמים בבוקר אתם מרגישים רעננים, והאם בסך הכל לאורך היום אתם ערניים וקל לכם לתפקד. וככה תדעו אם אתם באמת ישנים מספיק. האם כל דבר שאי פעם למדנו יהפוך להיות זיכרון? התשובה היא שכמובן שלא. אנחנו צוברים המון המון ידע במהלך החיים שלנו, ולא כל הידע הזה הוא חשוב באותה מידה. למשל, חשוב לזכור כל מיני דברים שאנחנו לומדים בבית ספר, אבל לא כל כך חשוב לזכור מה לבשנו לפני שנה, מה היה צבע החולצה שלנו. אז המוח בעצם צריך לדעת איזה דברים כן להכניס לזיכרונות ואיזה דברים לא להכניס לזיכרונות. ואז נשאלת השאלה בעצם, איך הוא עושה את זה? איך המוח יודע מה כן צריך לזכור ומה לא צריך לזכור? ויש כל מיני דברים שיכולים להשפיע על מה ייכנס טוב טוב לזיכרון שלנו ומה לא. אז איזה דברים בעצם יכולים להשפיע על השאלה מה המוח שלנו יחליט כן להכניס לזיכרון ולא להכניס לזיכרון? יש כמה דברים כאלה. קודם כל, אנחנו נזכור יותר טוב דברים שמעוררים בנו רגשות. בגלל זה בדרך כלל גם בבית ספר, בכיתה, יותר קל לנו ללמוד את המקצועות שאנחנו אוהבים, או יותר קל לנו ללמוד אצל מורים שמעוררים בנו רגשות חיוביים. הדבר השני שיכול להשפיע היא רמת הערנות שלנו. כשאנחנו ערניים, אז קל לנו יותר ללמוד, כי קל לנו יותר להתרכז ולשים לב למה שאנחנו לומדים. כשאנחנו קצת עייפים וישנוניים, כמובן שיותר קשה. פה חשוב לי להגיד שגם כשאנחנו ערניים, אם נהיה ערניים מדי, זאת אומרת, אם נהיה באיזשהו מצב של התרגשות עצומה, זה גם יכול קצת להפריע לנו. ולכן רמת הערנות שלנו צריכה להיות גבוהה, אבל לא גבוהה מדי. עוד דבר שיכול להשפיע על השאלה מה כן נזכור טוב ומה לא נצליח לזכור, זה עד כמה אנחנו מרוכזים. אם אנחנו לומדים בסביבה שיש בה המון המון הסחות דעת, כל מיני גירויים שמפריעים לנו להתרכז ומושכים את הקשב שלנו, אז יהיה לנו קשה לייצר זיכרונות. ולכן חשוב לשים לב טוב לסביבה שבה אנחנו לומדים. האם המקום שבו אנחנו מנסים ללמוד הוא שקט, או שיש שם המון המון דברים שיכולים לבלבל אותנו ולגרום לנו לא להתרכז לאורך זמן. בואו נסיים עם כמה טיפים קטנים שיכולים אולי לעזור לנו באמת ללמוד יותר טוב מה שאנחנו לומדים בבית ספר או בכלל. אני רוצה רק להגיד, אתם יכולים לשים לב שיש שם כוכבית, ואני שמתי את הכוכבית הזאת בשבילי כדי שאני אוכל לזכור יותר טוב להגיד לכם את זה, שמכל הטיפים האלה שאני אתן לכם, לא הכל יעבוד. כי יש ילדים שחלק מהטיפים האלה יותר עוזרים להם, וילדים אחרים שפחות עוזרים להם. ולכן מה שאתם צריכים לעשות זה לנסות כל מיני שיטות, ולבחור בשיטות שעוזרות לכם הכי הרבה.
אז ההצעה הראשונה שאני יכולה לתת לכם זה שכשאתם לומדים ידע חדש, כשאתם לומדים חומר חדש, תנסו לחבר אותו לידע קודם. תנסו להבין איך הוא משתלב בדברים שכבר למדתם. הרי אמרנו שזיכרונות במוח זה בעצם קשרים בין נוירונים. אז אפשר להשתמש בקשרים קיימים, שזה הידע הקודם, ולשלב לתוכם קשרים חדשים, שזה הידע החדש. הדבר הנוסף שאתם יכולים לעשות, זה לעשות הפסקות קטנות תוך כדי הלמידה. זאת אומרת, תוך כדי זה שאתם יושבים ולומדים, מדי פעם, אולי כל 5 דקות או 10 דקות, לקום, קצת להסתובב, לעשות מה שנקרא הפסקות פעילות. זאת אומרת, הפסקות שקצת ירימו את רמת הערנות שלכם. אפשר סתם לעמוד ולעשות מתיחות, אפשר לעשות איזשהו סיבוב קטן בבית, בשביל קצת, כמו שאמרנו, להתעורר. מה שחשוב הוא זה שבהפסקות האלה לא תלכו לכל מיני פעילויות שיכולות להימשך יותר מדי זמן. למשל, לא מומלץ בהפסקות האלה לשבת ולראות טלוויזיה או להתחיל להתעסק עם הטלפון, כי בדרך כלל יש לנו נטייה להישאב לתוך הפעילויות האלה, ואז אנחנו שוכחים שאנחנו צריכים לחזור ללמוד. כשאתם חוזרים מההפסקות, תנסו לחזור על החומר שכבר למדתם, וכל פעם בצורה קצת אחרת. למשל, יכול להיות שבהתחלה אתם תשבו ותקראו את החומר מהמחברת, ואז תעשו איזושהי הפסקה קצרה, וכשתחזרו לחומר, תנסו עכשיו אולי לשאול את עצמכם שאלות על אותו חומר שקראתם, ולנסות לענות עליהן. ואחרי זה תעשו עוד הפסקה, ואז תחזרו, והפעם תנסו אולי לספר למישהו על החומר שלמדתם. וככה אתם מתרגלים את החומר בכל מיני דרכים שונות. הדבר האחרון הוא ללמוד דרך החושים. הרבה פעמים כשאנחנו לומדים, אנחנו מפעילים בעיקר את חוש הראייה, כי אנחנו קוראים מהמחברת או מהספר. אבל אם נפעיל גם עוד חושים בתהליך הלמידה, קודם כל זה יהיה יותר מעניין, ולכן יהיה לנו יותר קל ללמוד. ודבר שני, זה יגייס יותר אזורים במוח ללמידה, וזה יעזור לכם לבנות רשתות זיכרון חזקות יותר. אז מעבר לחוש הראייה, אפשר גם להפעיל את חוש השמיעה, אולי קצת לדבר את החומר, או לנסות להקשיב לכל מיני סרטונים מתאימים. אפשר גם קצת להפעיל את חוש המגע, למשל, אם אתם לומדים גיאוגרפיה, אולי תנסו לצייר מפות, ואז אתם ככה קצת מפעילים את האצבעות ואת חוש המגע, וזה יעזור לכם לזכור את החומר אחר כך יותר טוב, וגם, כמו שאמרנו, בוודאי יהיה יותר מעניין. אז בואו נעשה סיכום של כל הדברים שדיברנו עליהם. זיכרון הוא בעצם היכולת שלנו לשמור על ידע שלמדנו לאורך זמן ולשלוף אותו בעת הצורך. כשאנחנו לומדים דברים חדשים, אנחנו מפעילים הרבה תאי עצב, נוירונים, בהמון המון אזורי מוח. ההפעלה המשותפת של הנוירונים האלה ביחד גורמת לקשרים ביניהם להתחזק. וככה המוח בעצם מייצר זיכרונות. אימון ותרגול של ידע שלמדנו עוזר לקשרים בין הנוירונים להתחזק, ולכן הוא משפר למידה וזיכרון. בנוסף, גם שנת לילה טובה תורמת מאוד לחיזוק הזיכרונות. אנחנו זוכרים יותר טוב ויותר בקלות דברים שמעוררים בנו רגשות, כשאנחנו ערניים, וכשאין מסביבנו הרבה הסחות דעת. אז זהו, אני מקווה שהיה לכם מעניין, ונתראה.